אתה יכול ללמוד מה שאתה רוצה בלי קשר לאקדמיה, ודווקא מהבחינה הזאת לאקדמיה יש עכשיו איזושהי משיכה, כי אתה הולך לשם ללמוד את מה שאתה לא צריך בחיים. אני זוכר את השיעור הראשון של לוגיקה, ענת בילצקי לקחה את כל ה-200 סטודנטים בעולם הגדול ואמרה, אתם בטח פה כי אתם רוצים לדעת איך למצוא בזה עבודה אחר כך. פילוסופיה, כן? למה? הייתה תקופה שמי שהיה מנכ״ל אינטל דווקא חיפש נכון. בוגרי פילוסופיה. כן, זה היה ידוע. כן, כי באינטל עד היום יש מעט מאוד, אם בכלל, בוגרי פילוסופיה. לא, לא, לא חושב שהוא... אני חושב שהוא חיפש אנשים שגם למדו את זה. אני חושב שהוא חיפש יותר... אבל היה סיפור באנגליה דווקא... מנדסי אלקטרוניקה, אבל הוא רצה לחפש גם אנשים שלמדו מעבר לזה, כי הוא חושב שהם יהיו יותר יצירתיים. אני חושב שהיחיד ש... אבל לא בוגרי פילוסופיה. בבנק אוף אינגלנד חיפשו בוגרי... לא בוגרי, זאת אומרת, פיזיקאי. לא, זה ברור, זה ברור למה. אני אגיד לך למה, אני אשביר לך למה. אין השקה ישירה. יש. אני אגיד לך, העובדת הכי טובה שהייתה לי, באמת, שהכי מבינה ניהול סיכונים, זה בחורה שעשתה PhD בפיזיקה, ועבדה, קודם היא עבדה בתחום שלה, אחרי זה עבדה באיזה hedge fund, והיא מבינה, הבינה ועדיין מבינה מה זה לנהל סיכונים, מה זה סיכון. לא מספיק להיות מתמטיקאי. איך ניהול סיכונים בעניין זה עם תיאוריית הקוונטים? אתה עושה תיאוריית המוכבות. עבד אצל רותי. זה לא רק רמת המוכבות, זה גם פיזיקה. שמוליק, מיד נחזור אליך. שבו אתה לוקח מתמטיקה גם ברמה מאוד מאוד גבוהה, ומנסה לתאר תופעות בעולם, ומנסה להבין מה המשמעות של זה. עכשיו, מתמטיקאי טהור לא תמיד יודע לעשות את זה. פיזיקאי שצריך לנסות להסביר את העולם האמיתי, שגם הדברים לא דטרמיניסטיים בו. הדברים, גם הכאילו דטרמיניסטיים, הם לא לגמרי דטרמיניסטיים, הרבה יותר קשה לו. מערכות ניהוליות הם העולם האמיתי, זה לא בדיוק. לא אמרתי שמערכות ניהוליות. לא, לא, ברגע שאתה אומר, יכול מאוד להיות שאנשים... לא, התיאור, אני לא... תראה, לדעת לתאר את העולם האמיתי במודלים, אוקיי? כשברור שהעולם האמיתי הוא מורכב, הוא לגמרי לא דטרמיניסטי. יש פה הרבה גורמים סטוכסטיים שמשחקים ביניהם. לנסות להבין ולתאר בצורה פשוטה תופעות כאלה ואיך לעשות את זה, היא הייתה שפית בזה. היא ועוד כמה אנשים שהיא גייסה. כלומר, היה לי צוות בתחום מאוד מסוים. כן. דווקא לא בתחום הכי טכני, דווקא בתחום שהוא הכי אולי מורכב קונספטואלי. את חושבת שיש לזה קשר לתחום לדיסציפלינה? כן, אני משוכנעת. אני משוכנעת. תראה, אין הרבה תחומים כאלה שמסוגלים, שעושים בפועל שילוב של... תופעות, שם זה טבע, אבל העולם האמיתי הוא הרבה פחות דטרמיניסטי מאשר הטבע, נניח, אבל הוא עדיין עולם מורכב, עולם סטוכסטי. לנסות לשלב את הדברים האלה, הדיסציפלינה שהכי הצליחה אצלי, אולי יש עוד כאלה, אני לא יודעת, זה מדגם של אחד שאני אומרת. אני חושב שבעולם הרבה חברות ייעוץ שמנות פיזיקאים הם המצליחים. המון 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 גופים. עכשיו, בנק אוף אינגלנד הוא אחד הבנקים המרכזיים, בכלל ממשלת אנגליה, לא רק הבנק אוף אינגלנד, גם כל משרדי הממשלה, כל הגוורננס של אנגליה, הוא מאוד מוטה לכיוון ניהול סיכונים. הם עושים את זה נכון וטוב, או משתדלים לעשות את זה. הם עושים תכנון טוב, הם מתייחסים לסיכונים אפשריים, למגמות אפשריות.